עזבו את השיחה עם הלקוחה, אנחנו נדבר על זה אחר כך. אני עושה מוסקה ואני רוצה שתהיו איתי במתכון. אני טוחנת את זה ושמה בתוך הבשר. אוקיי, אז קודם כל תיגנתי את כל החצילים, הם אמורים להיות בצבע הזה. בוקר טוב לכולם. אני אפילו לא יודעת באיזה שעה היה את ההזקה. לא, זה היה נראה לי סביבות 10, משהו כזה, נכון? 10? אני הלכתי לישון בשעה 5:30 בבוקר. למה? כי חופש ונטפליקס שווה לא לישון אצלי. וקמתי ממש מאוחר, ועכשיו, ברגע זה, אני עכשיו עושה מוסקה איתכן, כי אני רוצה שיהיה ארוחת צהריים ככה כיפית, אחר כך תכננתי את הסדר יום שלי, והייתה לי היום שיחה עם לקוחה. זו הייתה שיחה מאוד מאוד יפה. מומלץ, ואני שמה בתוך הנינג'ה תפוחי אדמה, שום, בצל, ביצים. אין בעיה, תעשו כאילו סדרים של אוכל, של עוגיות, של סלט, תכניסו גם דברים כאילו יותר בריאים, אבל שכן יהיה את התחושה של האוכל. עכשיו בתורה יש עניין כזה שאסור לאכול עם גוי, ממש כאילו ברמה כזו, אם בן אדם עובד עם גוי, אסור לו לשבת ולאכול עם זה איתו. בשידוכים, בתחילת השידוכים לא אוכלים, שותים, רק שותים. למה? שותים. כי אוכל מקרב לבבות. למה ביהדות יש המון דברים עם אוכל, כאילו מלא סעודות מצווה, סעודות ראש חודש, סעודת מלווה מלכה, סעודות שבת, סעודות זה? כי אוכל מקרב לבבות. לכן אנחנו בשידוכים לא אוכלים, כדי באמת עדיין לא לקרב את הלבבות, אלא לקרב את השכל, ולכן גם עם גויים שאנחנו יושבים, יש עניין לא לאכול. אבל להפך, ברגע שאמא נמצאת או לא נמצאת בבית, ברגע שיש אוכל, זה פשוט דבר שמחבר, מקרב, ופשוט חשוב שיהיה בבית. עשי סיר אורז וסלט מצידי, שיהיה ריח של אוכל של חיות. אבל רגע, לפני שאני ממשיכה עם הפתיח הקבוע שלי. גם אם את נמצאת בבית, גם אם את לא נמצאת בבית, מאוד מאוד חשוב לי. אתמול מה הכנתי לאכול? אתמול הכנתי לאכול. המשכתי עם תפוחי אדמה והשניצל, הנגיסי עוף האלה, ככה קריספי, זה ממש ממש מטעים. אבל ממש ממש חשוב שיהיה, אם אני נמצאת בבית, שיהיה ריח של אוכל בבית. עכשיו, מה קורה? ברגע שיש ריח של אוכל בבית, גם אם את לא נמצאת בבית, את צריכה לצאת, ללכת, לבוא, זה נותן תחושה שיש פה מישהו, של משהו אימהי, משהו של בית. ילדים שיש להם ריח של אוכל בבית, פשוט נמצאים בבית, אוכלים, פחות מנשנשים, פחות מחפשים לצאת החוצה, רוצים חיות, והריח של האוכל נותן חיות. במיוחד עכשיו בתקופה הזו שילדים באמת משועממים, נכון שאוכלים הרבה, אתם צודקות, זה מאוד מעצבן, זה מאוד מכעיס. אוקיי, הוספתי כאן כפית של מרק עוף, סבבוש. אני אערבב את זה קודם, אוקיי, לתערובת, וישים את זה בבשר. אני רוצה להעביר את זה בצורה שזה יסתנן. הרבה הרבה פחות מים. אוקיי? אוקיי, זה כל המים שהצלחתי לסנן, ועוד קצת נשפך לי לכיור. אנחנו מערבבות את זה עכשיו. תראו איזה עיסה חתיכה. חני חתיכה? חיים שלי. יפיופה. אוקיי, אז יש לנו כאן חצילים מטוגנים, בשר חתיך ומוסקה. יאללה, אז אנחנו עושות כזה קובבה, קובבות. הייתם עושים בגן קובבות? יופי. טם-טדדם. אני אוהבת הרבה חציל, ככה. ראיתם איזה קובבה חמודה? ואנחנו שמים את זה בסיר. עוד קובבה. הנה, אופה. פחות או יותר שיהיו באותם גדלים. מהממת אותי. ונראה לי שזו החברה שלה, נכון? אנחנו עכשיו מזווגים זיווגים. אנחנו מחפשים שאחד יתאים לשני. שיהיה להם בהצלחה. הנה. אוקיי, כיוון שאני מאוד חרדתית ליופי של המוסקה, אני אקח עוד סיר ואני לא אעשה עוד שכבה. תראו איזה יפה. תראו איזה יפה.
אלה נגמר להם החציל, הם יצטרכו לחכות לזיווג הגון אחר, גלגול הבא. תראו, זה מהמם. והנה האורז היפה שלנו. כמובן שצריך אורז עם מוסקה, אין כמו אורז ומוסקה. אוקיי, עכשיו אנחנו שמות בנינג'ה עגבניות. רגע. קרפס. שום. תקשיבו לי, כל מה שאתם יכולים לתקוע שום, תתקעו שום. זה ממש ממש בריא. מהמם. רגע. רסק עגבניות. כמובן מרק עוף, מלח ופלפל שחור. אוי, תראו איזו חתיכה. יש לנו היום עסק עם חתיכים בחתיכות. עכשיו אנחנו לוקחים כף ושמים על כל החברים. נדיבה. הנה. שמה על אש גבוהה. כשזה מבעבע, אנחנו נוריד את זה לאש נמוכה. וואי, נראה לי אין לי מספיק, אני לא מאמינה. אנחנו נוסיף. אנחנו נעשה עוד רוטב. אוקיי. נעשה ברגע זה עוד רוטב. או שטחנתי את זה יותר, או ששמתי פחות קרפס. כי זה קיבל גוון אחר. לא נורא. יהיה כאן שילוב. וואי, מלך, זה נראה טוב. מושלם. אוקיי, זו המנה מהממת של המוסקה עם האורז והסלט. רגע, לא לבהל. אתם לא אמורים להציג במהונח את ציוד ההצלה? כל הכבוד, חניכים.